פרק ט"ז. ושרי אשת אברהם לא ילדה לו, ולה שפחה מצרית ושמה הגר. ותאמר שרי אל אברהם, הננה עצרני אדוני מלדת, בונה אל שפחתי, אולי יבנה ממנה. וישמע אברהם לקול שרי. ותיקח שרי אשת אברהם את הגר המצרית שפחתה, מקץ 10 שנים, לשבט אברהם בארץ כנען, ותיתן אותה לאברהם אישה לא לאישה. ויבוא אל הגר ותהר, ותרא כי הרתה, ותקל גבירתה בעיניה. ותאמר שרי אל אברהם, חמסי עליך, אנוכי נתתי שפחתי בחיקך. ותרא כי הרתה, ואקל בעיניה, ישפוט אדוני ביני וביניך. ויאמר אברהם אל שרי, הנה שפחתך בידך, עשי לה הטוב בעינייך. ותעניה שרי, ותברח מפניה. וימצאה מלאך אדוני על עין המים במדבר, על העין בדרך שור. ויאמר, הגר שפחת שרי, מזה בת, ואנה תלכי. ותאמר, מפני שרי גברתי אנוכי בורחת. ויאמר לה מלאך אדוני, שובי אל גברתך, והתעני תחת ידיה. ויאמר לה מלאך אדוני, ארבה את זרעך, ולא יספר מרוב. ויאמר לה מלאך אדוני, הנך הרה ויולדת בן, וקראת שמו ישמעאל, כי שמע אדוני אל עונייך. והוא יהיה פרא אדם, ידו וכל ויד כלבו, ועל פני כל אחיו ישכון. ותקרא שם אדוני הדובר אליה, אתה אל רואי, כי אמרה, הגם הלום ראיתי אחרי רואי. על כן קרא לבאר, באר לחי רואי, הנה בן קדש ובן ברד. ותלד הגר לאברהם בן, ויקרא אברהם שם בנו, אשר ילדה הגר, ישמעאל. ואברהם בן 80 שנה, ו6 שנים בלדת הגר את ישמעאל לאברהם.